לפני שנראה טבלה מעניינת על מדינת חמאס, כדאי מאוד לקרוא את המאמר של דוקטור חיים מרדכי קידר, שמופיע בתור תיאות במקור ראשון, והוא מדבר על אלטימטום היחידי בעיר על ירושלים שנסו לצבע השיגורים הנוכחים, מלמדים כי הפתרון היחיד, עירוק הרש"פ מתחיל בקרה אחת פשוטה. כן, מאמר מאוד מעניין, כדאי לקרוא את כל המאמר. כל זאת, החלק המעניין זה כמעט לקראת הסיכום, הוא אומר, עד ישראל לתורם מהשליה, ולהכריז שמכה בסרטה זקים דילה לא רק דפקטו, אלא גם באירה. וכך תפוכה זה למדינת אויב, באופן רצמי, עם כל השלכות של הקרה הזו, ביטול החובה לספק למדינת עזה אוכל, מים, דלק חשמל, תקשורת, ופינוי הולדת, ותהיו כמו אי סיפוקם ללבנון לסוריה. בנוסף, אחד הבסיסים עליהם הסתמכו, הסכמי אוסו הנאיבים, נשמעת כרצועת, אז המתנתקת מהסכמים הללו. כל דברים מעניינים, ונראה טבלה מעניינת. אם כן, בטבלה חיפשנו את הפגישה הכי טובה של מדינת חמאס, כנות כאן אני לא יכול לבוא במשפט אחד להופיע, אבל המדהים זה מה שהופיע מסביב בפגישות הכי טובות. אם כן, מדינת חמאס בעזה, ועזה כבר אמרנו שלפי הקבלה היא מקור הרע של הסם, כן? כשאמרנו שכותבים את האותיות עין, יוד נון, זין, יוד נון, נון, אי א', הפנימיות זה גימטריה 131, כמו סמך מים א' למד, וזה באמת מאשר המקום הזה, ידוע כל הסיפור עם שמשון, שרצה לשלוט על המקום הזה, וידוע שגלילה יצאה הקליפה שמופיעה פה גם המייללת, בגלל הפגם בצניות לא הצליח, אבל המעניין ביותר. ככה שמדינת החמאס תהיה בעזה, שזה המקור שלהם, השור שלהם. וזה מת ישמעאל, כן, זה האיסלאם כמובן. וזה המלאק, זה המלאק שפוגם בישראל. וזה אשף ופתח, זה הפגישה הכי טובה של אשף ופתח, כמובן. שגם מצטרפים לכוח הזה. כל זה מאוד מעניין, הטבלה הזו, שהיא גם משמעותית מאוד, בגלל שמופיעה רק בשני פרקים בספר דברים, שלפי הגון מבינה, ספר דברים הוא כנגד האלף שלנו. כן, טבלה מעניינת, אקטואלית ביותר לימים אלה.